באמת פסטיבל מטאל מאוד, מאוד מרשים, זאת אומרת, הרבה להקות עולות כמקשה, אחת אחרי השנייה, במשך שעות ארוכות באותה שבת. זאת לא ההופעה הכי גדולה שעשיתי, אבל זאת ההופעה הכי גדולה שהייתי בפרונטמן. סולן בשבילי זאת אופוריה. אני מרגיש במעמדים האלה שאני לא באמת מצליח להיות שם. אני מאוד על אוטומט. כשאני יורד משם, יש כאילו היי של אדרנלין מטורף שלא יורד לי עד שאני הולך לישון. המעמד הוא סוריאליסטי, כי אתה עובד על זה במשך חודשים, אתה יודע שזה הולך לבוא, אתה עושה עם עצמך עבודה מנטלית ועבודה פיזית, אנחנו עושים חזרות מול מצלמות כדי לוודא שהשואו שלנו תסריט ועניינים וזה, ואז מגיע רגע האמת, הספוטים עליך והלסת נופלת לרצפה, אתה לא חווה את זה באמת. במקום ליהנות מזה בעצמך, אתה מתחיל לחפש את הדרך להיות השואומן הכי טוב שאתה יכול להיות, וזה מה שאני לא אוהב בצד התעשייתי שלך. כל העניין הזה של בגלל שאני רואה פנים של אנשים אחרים, מין סוג של שופטים אותי. אם הייתי הדליינר, אם אנשים היו באים לראות מופע של Time for Something Real, אז הייתי יודע שהאנשים האלה, בגלל שהם הגיעו, הם מכירים את השירים, חלק. ופה אני אינטרטיינר ספייר, חלק מהרבה אינטרטיינרים ספייר שיוצרים איזשהו אירוע. והאנשים האלה הם זרים לי ואני זר להם, והמוזיקה ככל הנראה זרה להם, אני לא סביר שאנשים שנמצאים כאן שמעו אותי אי פעם. ואז יש איזשהו שלב של רושם ראשוני, זה כמו דייט עם המון אנשים פשוט. אתה צריך להיות הבסט ורז'ן של עצמך. זאת אומרת שאני זקוק להרבה מנוחה ולשנות הרבה מים, כי אחרת אני אהיה במיון מהלחץ. ובכנות, בכל פרמטר, כאילו בכל דבר אחר שאני עושה בחיי, אני לא מרגיש את הדבר. זאת אומרת, אין שום דבר אחר חוץ מעמידה על במה שמביא אותי להיות חסר ביטחון. אין שום דבר. וכשזה פה וכשזה משהו שלי פתאום, זה אחר. אז כנראה שפתח עוד מקום. עוד לא הגיב. כן, לא יהיה פה מקום לכולם. פה זה מתערבב. שני עולמות שנפגשים יחד. אני גם המוצר ואני גם מוכר את עצמי. אני רוצה להכניס קהל לחוק כדור, הוא גם ביד כמו תיאורים. שימו על כל כמו שהוא. נתו להשמיד, תראו אותה. יש מוסכמות, אחי, יש מוסכמות. ממש, ביי. אחלן.
אבל בסוף שווה את זה, תמיד שווה את זה. חוץ מזה כלום, כנראה? אני הייתי פה בחפיפה עם נמרות ועומר, אז אם לא קנו אצלם, אז לא. זה לוקח שבוע עד שזה דורך, לפחות. My composure at times I fail miserably. The halcyon days are all over, some I remember vividly. Oh no, something is pulling me.